What? איציק, אהלן, מה העניינים? אתה רק תכיר, אתה לא מתרגש. כמו כדורגלנים. המרוץ למיליון יצא לדרך רק בשבת, אבל כבר אפשר לסמן את איציק ואלירן כרכב מנצח. המרוץ למיליון מחבק אותך! השניים הגיעו יחד לעיר הגדולה מכרמיאל הרחוקה, ונראה ששום משימה או אתגר בעולם לא יפגע ביחסים המיוחדים שלהם. אנחנו בזוגות כל החיים, חוץ מזה שאנחנו לא עושים סקס, הכל... זה הכל אותו זוגיות. אנחנו 50% בהכל, גם בנשים. אתה מחלקים בהכל? הכל, בהכל, 50% בהכל. עכשיו אם עכשיו סתם דוגמה, אני קטע עם איזה מישהי או משהו כזה, אתה יודע, יש מצב שאני... אתה יודע, בכל מקום נשים פרגן. איציק, שמשמש על תקן אח גדול ואחראי, הוא זה שמקבל את ההחלטות המכריעות. שומעת, זה הולך לאכול פלאפל שרוף שלא אכלת בחיים. ועם השנים הוא למד להציב גבולות ברורים לשותף השובב שלו. עבד אצלי, עבד איתי, אבל פיתרתי אותו. עשה קצת ברדק, וזה הכניס לי איזה יום, יומיים, אמרתי, אל תצא עולם. אמרתי, תמשיך את החופש. בדיוק יום אחד. אני הצבתי להם תנאים משלי, אמרתי להם, אני מפנה, או מוזג מנקים, או דברים כאלה. עבר או לא עבר? למרות שאלירן הוא מקצוען בתחום הגשת המרק, הוא מצא עבודה שתפורה טוב יותר למידותיו. אני מכיר חופים, ובימים, במילים יותר יפות, אני אחראי על איכות הסביבה. איתך וואלה, אני מסתובב עם עסקית והולך כולי בגאווה. אבל אני לא מתבייש. כל היום שאתה מסתובב בים עם השער הארוך, לא חושבים שאתה איזה גולש? אחי, חושבים שאני מציל, חושבים שאני פקח, חוץ מניקיון. חושבים שאני הכל חוץ מניקיון. עכשיו אתה יודע, פעמים אני קורא לי, הייתי מכיר בחורה, הייתי מחרטט אותה, אני סגן מנהל פה בחור וזה, פתאום יש לי הצועק על הלינה, תראה כמה זה, ונקה אותה, אתה מבין? ואז כזה הייתי אומר לה, שמע, אתה מנקה היום חולה וזה, אז אני מתגבר את הפועל עכשיו. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm חריף את הסועל. איציק, אני אוכל שיחה מכיתה בבא. אין לי כאן חייבים ועושים אותנו, אין לי הטס. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. אחרי שהבנו מי מביניהם אחראי במרוץ על משימות הטעימות, השניים התפנו להסביר לנו את חלוקת התפקידים ביניהם במשימות טיפה יותר מסובכות. עכשיו איזשהו תושב מקומי באירופה, אתה צריך לשאול אותי איך להגיע... בוא נגיד, ביוון איך להגיע לאולימפוס. תשאל אותו, אתה יודע איך אני אשאל. אני אגיד איך הוא אשאל. תגיד לו, סורי, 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 קאפ, קאפ, קאפ. יביא אותו, איציק, אסקוז מי. אתה יודע, לא יודע, תכלס, אני הכי אמיתי, לא יודע אנגלית כלום. יוס ביוטיפול, I love you, דברים סטנדרטיים. אני חושב שאיציק הוא בגדול המילה האחרונה בזוגיות בינינו.